שאני כן עדיין מבינה שאני מוגדרת גם כנפרדת, גם כיישוב נפרדת. עכשיו, מעבר, אז כבר אני אחר בעצם, זה אני כל המציאות כולה. ועדיין זה הפרדה, זה עדיין לא אחדות. צריך גם להגיד, אני זה כל המציאות, זה עדיין הפרדה. זה להגיד, זה לא מי שאני. זה עדיין הפרדות. עכשיו, לפני, אני הכל אחד, יש את, שוב, כמו שאמרתי קודם, לפני הזמן והמקום, ששם זה היעלמות מוחלטת, אין בכלל שם הגדרה, אין חוויה אפילו. אין כלום. אבל בסוף, בשורה התחתונה, גם כשהוא באחדות, הוא עדיין אומר אני ולא אני, אז הוא עדיין בנפרדות. גם אם הוא יגיד אני זה המציאות, זה עדיין נפרדות. כן, זה נפרדות, כי הנפרדות והאחדות הן בו זמנית. זה העניין. אז הוא ביציבות או לא ביציבות? ביציבות לחלוטין, כי הוא יודע... מה זה משנה אם הוא ביציבות או לא ביציבות? סתם, השאלה העקרונית, האם בן אדם יכול להגיע ליציבות? הטיעון אומר שהוא יכול להגיע ליציבות. השאלה אם הוא יכול להגיע ליציבות, כי אם לא, אז כל פעמים יהיה בזיגזגים. טוב, מה? הוא רוצה להגיע ליציבות. גם אם הוא לא רוצה להגיע ליציבות, הוא גם להגיע ליציבות. כי גם לא לרצות יציבות. הנושא הוא די פשוט, וזה גם יענה לך לגבי הנושא של האחדות, לגבי השאלה הראשונה של האחדות. הנושא הוא די פשוט. מי שהתבונן לעומק, אתה, השאלה הראשונה הייתה איך אפשר להסביר, להוכיח שהכל אחד. התשובה היא פשוטה. כל בן אדם בעולם שיקח כל דבר, לא משנה איזה נושא, והתבונן בו עד סופו, יגיע לאותה מסקנה מתבקשת, למסקנה שהכל אחד. מה זאת אומרת הוא יגיע למסקנה שהכל אחד? כשאני אומר הוא יגיע למסקנה שהכל אחד, אני לא מתכוון שהוא יבין שזה אחד, כי הוא מבין שזה אחד, עדיין עם שתיים. כאילו, אם אדם יחקור עד הסוף, הוא לא יבין שזה אחד. הוא כאילו לא יבין, זאת אומרת, הוא יחווה את האחד. כי אם הוא בסוף יבין שזה אחד, אז הוא עוד לא יבין. כי אדם חושב שיש אחד ולא אחד. אז כשאתה באחד... אתה לא יודע כלום את שוכן, אתה אפילו לא יודע שאתה קיים. אתה לא יודע אפילו שאתה קיים. לא, אבל זה לא מסובך. אם אתה פעם אחת... אז כשאתה חושב שם בעצם היציבות, והחוסר יציבות זה לא משנה. אין לזה משמעות. אתה חווה אותם אחרת. אבל רגע, העניין הוא כזה, קודם כל שנייה, כשבן אדם מתעמק בדבר אחד עד הסוף, וזה לא משנה באיזה נושא. כל נושא. קח שאלה אחת ותחקור אותה עד הסוף, כל שאלה. כמה שנים הציפורים חיות? לא יודע מה. תחקור את זה אבל באופן מדויק, מוחלט, האם יש ציפור אולי יוצא דופן, למה הם חיות ככה, מה הסיבה? תחקור כל הלאורך חיי הציפורים, מה הסיבה שהן חיות דווקא ככה ולמה בעלי חיים חיים אחרת, מה המשמעות של הדבר ולמה ציפור כזאת חיה ככה וציפור אחרת חיה ככה, למה זה סתם, כל דבר שתחקור אותו, אם תחקור אותו עד הסוף, בסוף אתה תחווה את אותה חוויה, בכל התחומים. תחקור סתם, שאלה לפי מה מייצרים נעליים טובות. סתם, תחקור. רגע, מי החליט שזה טוב? מי החליט שזה רע? למה זה נוח? למה זה לא נוח? למה סוליה כזאת עובדת ככה וסוליה אחרת עובדת אחרת? למה? אם תבין את זה עד הסוף, אתה תגיע לאיפוס מוחלט. כי בסוף אתה תצטרך להבין את מהות הדברים. ומהות הדברים, מה שיש מאחריה, זה הכלום בעצם. אתה כאילו תבין את הכלום. ולהבין את הכלום פירושו לא לדעת שום דבר. זאת אומרת, אתה לא... מה שאומרים, תדע שזה אחד, זה כמטאפורה, אתה לא באמת יודע שזה אחד. כי אם אתה יודע שזה אחד, אתה עדיין בהפרדה. אבל זה דרך להוביל את ה... ההבנה היא דרך להוביל את האדם להבנה הזאת. זאת אומרת, אתה לא יכול מכלום לגרום לבן אדם להבין. הוא מתבונן, המזל הוא, הנושא הוא פשוט. העניין הוא מדרגות, זאת אומרת, בהתחלה כאילו שאתה אומר את האדם הכל אחד, ואז אתה מסתכל, כמו שאמרנו קודם, שבעצם הוא מסתכל על זה ממודעות מסוימת, ואז אחרי זה פתאום קולט גם שהכל לא אחד, שזה כבר עוד הבנה יותר גבוה. ככה גם קולט שזה גם אחד בכלל. כן, ששתיהם אחד. תראה, כן, כן, זה משפט קטן, אבל תראה לך, זה דבר גדול, שבן אדם קודם כל, תראה, מה זה נפרדות בן אדם מבין? הוא מבין, זה ימין וזה שמאל, אבל מה זה אין מקום? הוא לא מבין. אדם מבין מה זה אין מקום, ואדם יכול לדמיין לדוגמה מקום ריק, הוא לא יכול לדמיין אין מקום. אתה יכול להגיד, דמיין שמקום חלל ריק, תדמיין הכל נעלם, יש חלל ריק. תדמיין עכשיו שהכל לבן, תדמיין שהכל שחור, תדמיין שאין צבע, לא אכפת לי מה, תדמיין שזה שקוף. אבל זה עדיין משהו, מקום. עכשיו תדמיין שאין מקום. אתה לא יכול, אבל אחרי שתבין מה זה אין מקום, עכשיו תחווה אותו על המקום. זאת אומרת,
קודם כל בן אדם צריך להבין מה זה אחדות, מה זה אומר באמת הכל אחד, מה זה אותו אחד מוחלט, מה זה אותו דבר שלא יכול לא להיות קיים. אחר כך תחווה את זה על האחדות. שזה נגד השכל, זה נגד ההיגיון כאילו, כי כל, מה זאת אומרת? נגיד לדוגמה, נגיד שיש פה יד. אוקיי, יד. עכשיו, פה אין יד, כאילו פה יש ופה אין. עכשיו יש פה טווח בין הידיים. אבל באחדות אין הבדל בעצם בין היש יד אין יד. אז כאילו בסופו של תהליך, אתה אמור כביכול לראות את היד הזאת בכל מקום, ובו זמנית לראות את הראש הזה בכל מקום, ובו זמנית לראות את הכל בכל מקום. כאילו כל דבר ממלא הכל, כל הזמן. שזה לא נתפס כל כך, כי בחוויה היומיומית, כי בחוויה היומיומית, אולי זה הרבה יותר הגיוני דרך אגב. אתה יודע, אתה יודע למה דרך אגב זה הרבה יותר הגיוני? למה הרבה יותר הגיוני האחדות? לכאורה זה הכי לא הגיוני. הדבר הכי לא הגיוני בעולם זה להגיד שהאחדות והנפרדות הם אחד. להגיד שהכל אחד זה עוד סבבה, אבל להגיד שהכל גם אחד וגם נפרד בו זמנית, זה אין אפשרות. ולמה בכל זאת זה הכי הגיוני? כי זה הדבר היחיד שלא משאיר לך שום שאלה לא סגורה. השכל היחיד בעולם, שאם תחשוב אותו לא יהיה לך שום שאלה בשום נושא בעולם, השכל של האחדות. עם כל החוכמה של בני האדם, תמיד יהיה לך איזו שאלה לא סגורה. אתה תמיד, לא רק שיהיה לך שאלה לא סגורה, אתה גם תמיד תישאר בפרדוקס. כך כל שאלה בכל נושא, נגיד כל איזו שאלה, נגיד, יש סיבה לכל דבר או אין סיבה לכל דבר? סתם שאלה. אם אתה תשתמש בשכל הרגיל, אתה, לא רק שאתה לא תמצא תשובה, אתה עוד תמצא שאלה שאתה יכול להוכיח את שתי התשובות בו זמנית. אתה גם יכול להוכיח שלכל דבר יש סיבה, אתה גם יכול להוכיח שלכל דבר אין סיבה. הפוך בכלל. כל נושא בעולם, נגיד, מוות, זה טוב או רע, אתה יכול להוכיח שזה הטוב המוחלט, אתה יכול להוכיח שזה הרע המוחלט. כל דבר אפשר להוכיח שני צדדים. זאת אומרת, לא רק שאתה לא יכול להגיע לתשובה מוחלטת אם זה טוב או רע, אתה גם יכול להוכיח את שני הדברים ההפוכים. שזה מה שנקרא אצלנו חוכמה. כאילו בחוכמה שלנו אנחנו מסתמכים עם הקושיות, עם הפרדוקסים. אבל בטיפשות במרכאות, בשכל שאומר שהכל אחד, שם אין שום שאלה בכלל. שם השאלה לא מתחילה בכלל. זאת אומרת, לכן זה גם הרבה יותר הגיוני. הרבה יותר הגיוני לומר שזה אחד, כי אם זה אחד, וואלה, באמת אין שום שאלה. מה... עכשיו, אם אתה מאמין שזה אחד, עדיין יש לך שאלה. אם אתה מבין שזה אחד, אין לך שאלה. זאת אומרת, נגיד ניקח את השאלה, האם לכל דבר יש סיבה או אין סיבה. אז אם אתה תגיד, טוב, בוא נגיד שזה אחד. אוקיי, אז אתה מבין בשכל שלו יש שאלה. השאלה אם אתה באמת מבין למה יש סיבה ואין סיבה זה אחד. כי המציאות מכילה את כל הדברים האלה, אז מן הסתם. כן, זה נכון. השאלה למה, אבל זה אחד. אתה כאילו צריך לראות בעין שלך את התהליך שבו האין סיבה הולך למעלה, היש סיבה הולך למעלה, איך הם נפגשים. כאילו, כי יש פה דרגות גם בדבר הזה. אני יודע, הדרך הכי פשוטה זה להגיד, אוקיי, יש מציאות שיש בה גם יש וגם אין, אז איכשהו זה מחובר. כי בהיגיון אומר שאם יש לנו יש סיבה ואין סיבה, אז איפשהו זה מחובר למקום שבו אין הבדל בין יש לאין. כאילו, כי יש מציאות, כי יש כאילו חומר אחד שממנו עשוי היש סיבה וממנו עשוי האין סיבה. אבל העניין שזה קיים במציאות, אז אם יש גם את זה וגם את זה, אז זה אומר ש... זה אומר שזה נפרד, אבל זה אומר שזה גם עשוי מאחד. מה זאת אומרת זה נפרד? אם אתה שם שתי דברים נפרדים באותו מקום, הם עדיין נמצאים באותו מקום, הם חלק אחד. כן, כי הם מחוברים כדבר אחד. כן. עכשיו, מה שקרה אצל אדם הראשון, שאמרו לו, אל תאכל מעץ הדעת, אבל האמת היא שהסיפור הזה סופר אחרי שהוא חטא. זאת אומרת, כי בעיקרון אמרו לו, אל תאכל מעץ הטיפשות. אבל כאילו, קוראים לזה עץ הדעת, אבל באמת זה לא עץ הדעת, זה עץ הטיפשות. רק בגלל שהוא טיפש, אז הוא חושב שזה הדעת. זאת אומרת, העולם הפוך. אם תראה מישהו שלא מפדיל בין טוב לרע, יגידו, הוא משוגע. אבל הפוך, הוא החכם, אתה המשוגע. בגלל זה קראו לזה עץ הדעת טוב ורע. כי המשוגע חושב שהוא יש לו דעת שאומר להבדיל בין טוב לרע. אומר, אני רוצה שיהיה לי דעת לדעת להבדיל בין טוב לרע. אתה משוגע, רק בגלל שאתה משוגע, אתה חושב שזה נקרא עץ הדעת. אם היית חכם, היית מבין שזה עץ הטיפשות. למרות שצריך כן להבדיל בין טוב לרע. שאומרים אל תבדיל בין טוב לרע, לא כוונה אל תבדיל בין טוב לרע. הכוונה היא אל תבדיל בין להבדיל ללא להבדיל. היא גם לא להבדיל בין טוב לרע, גם זה נפרדות. כי אתה אומר, רגע, להבדיל בין טוב לרע זה טוב, ולא להבדיל בין טוב לרע זה רע. אבל אל תבדיל בין טוב לרע, הכוונה היא אל תבדיל בין להבדיל לבין לא להבדיל. עכשיו, לגבי עניין של היציבות הרגשית, איך זה עובד? זה עובד מאוד פשוט. בעולם שלנו יש הרבה רבדים. יש את הרובד של הדברים החיצוניים, ויש את הרובד של הדברים הפנימיים. זאת אומרת, בעולם
יש דברים שמשתנים כל הזמן, ויש דברים שמשתנים פחות, ויש דברים שמשתנים פחות. כאילו יש המון רבדים, נגיד לדוגמה, המיקום של כדור, נגיד, כדור הארץ מסתובב כל הזמן, אבל המיקום שלו נשאר. נכון? ויש לו כאילו, יש...